חושב שכבר הזכרתי שבגלל הצעות החוק שלי וכל כך הרגיז את חברי הכנסת שכל שבוע אורי אבנרי עולה ומציע הצעות חוק שהם שינו תקנון הכנסת ואתה יכולת להגיש הצעות חוק כמה שרצית אבל אתה לא יכולת להביא אותם לדיון זה שתי הצעות חוק לשנה או משהו כזה ואז עברתי להצעות סדר היום בלי סוף הרגיז אותם, קבעו מכסה לכל סיעה, כך וכך, וכאן שהייתי סיעה פיצלה, הייתה לי מכסה פיצלה, חוץ מאשר הצעות לסדר היום, אז התחלתי להגיש הצעות לסדר היום, דחופות, הצעות לסדר היום דחופות, דברים שעומדים על סדר היום דחופים, עד שגם סתמו את זה, וככה לאט לאט סתמו אותי, אבל למדתי את הרעיונות שרציתי להכניס בכנסת מה שלא יכולתי הצעות לסדר יום ולא הצעות חוק להכניס אותם בוויכוח על כל נושא שהוא אני יודע, היה ויכוח על שקיעת השמש הייתי מדבר על נגיד מחבש וקשה למנוע את זה בכנסת וכך דיברתי על כל נושא שבעולם, כל דבר שעניין אותי והיו מעט מאוד נושאים שלא עניינו אותי אני... עכשיו יכלו לצחוק ממני לולא הנאומים היו רציניים ואף אחד מהנאומים האלה, מאות נאומים האלה לא היה דבר שנאמתי בלי הכנה סתם כמו שחברי כנסת רגילים לעשות חברי כנסת עולים לדוכן על נושא שאין להם מושג מדברים חוץ מלקרוא את התנ״ך עשו את הכל אני חושב שגם פעם אחת מישהו קרא שם את התנ״ך לובה אליאב פעם קרא מהספר של עצמו די מגוחך ולא, אני ישבתי עם אמנון זכרוני אמנון זכרוני היה אדם רציני ולפעמים גם עם הנהלה של התנועה שלנו וגייסתי את אנשי התנועה מהמקצועות השונים לספק לי, לעזור לי להתכונן לנושאים ואני תמיד דיברתי מן הכתב ודברים רציניים, לא, מעולם לא תפסו אותי בכנסת בכל האלף או השש מאות וחמישים הנאומים שנאמתי ושנאמתי דברי שטות אף פעם לא עלה שר על הדוכן, הוא אמר, אורי אבנרי, לא יודע על מה הוא מדבר. לא קרה דבר כזה. תמיד היו הצעות ונאומים רציניים. ותמיד התלבשתי יפה. אני החלטתי מההתחלה, אם אדם בא עם דעות כל כך יוצאות דופן, כל כך חריגות, כדאי לו להקפיד בדברים אחרים, להיות מאוד לבוש, מאוד פורמלי, מאוד שמרני, לא להשתמש בכללות, תמיד להשתמש בשפה פרלמנטרית נאותה. וכך אני נהגתי מהתחלת הסוף, ולכן אני חושב שאין בכלל קטע בעיתון או בספר של מישהו אי פעם שאמר שאורי אבנרי לא היה רציני בכנסת. וזה אני מדבר על דברים שכל מילה שדיברתי, כמעט כל מילה, הייתה חריגה וממש נגד כולם. אני די גאה בזה כפי שאת שומעת, ואני חושב שעשיתי שם עבודה טובה וגם נהניתי, אני מוכרח להגיד.